רבותיי, ההיסטוריה משוחזרת. יש דברים שמוטב ונשכח, כל תקופת הכוננות נראית אחרת. לדברי מפקד הפלמ"ח, כל תקופת הכוננות נראית אחרת. לדברי מפקד הפלמ"ח, לדבריו כל אנשי הצמרת, בעיקר הזקנים ממפא"י, נתגלו גיבורים לתפארת, עוד זמן רב מלפני חודש מאי. נתגלו גיבורים לתפארת, עוד זמן רב מלפני חודש מאי. אבא אבן היה ארכי גבר, והיה נערך על כולם, ובסגנון דיפלומטי בסדר, הערים הוא על כל העולם. בסגנון דיפלומטי בסדר, הערים הוא על כל העולם. מפקד הפלמ"ח לבדו, שהראה קשרו לביתה, הוא קרא לקצינים שיבואו לקבל את תוכנית המבצע. הוא קרא לקצינים שיבואו לקבל את תוכנית המבצע. רבותיי, ההיסטוריה משודרת, יש דברים שמותר ונשאר. בין היתר כדאי גם לשמוע את דברי מפקד הפלמ"ח.